פרשת שבוע בעזרת השם, פרשת יתרו, נקרא את 10 הדיברות. בואו נזכר ממש ב10 הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, להאמין שיש השם אחד, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. להאמין שהקדוש ברוך הוא היחיד, וגם להאמין שאין אף אחד, אין עוד כוח אחר בעולם, עבודה זרה. לא תישא את שם השם לשווא, לא להישבע לשקר. הרביעי, זכור את יום השבת לקדשו. לזכור ולשמור את קדושת השבת. החמישי, כבד את אביך ואת אמך. ואנחנו עוברים לחצי השני. לא תרצח, לא תנאף. לא לנאוף זה לא לשכב עם אשת איש. לא תגנוב, זה לגנוב נפשות. זה חוטפים, שודדים. לא תענה ברעך עד שקר. לא להעיד עדות שקר בבית דין. אוקיי, אסור לשקר בעדות. ולא תחמוד, לא לרצות דבר שהוא לא שלך. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם בכנות. אם עכשיו היה מישהו שלא יהודי, עכשיו נתקלתם באיזה טיול בחול או באיזה קבוצה באינטרנט, שואל אתכם מה מיוחד כל כך בעם היהודי? מה המצוות שהייתם אומרים, מה מייחד את העם היהודי? האם משהו מהרשימה שעכשיו אמרתי? זה הדברים הכי מיוחדים בעם היהודי? עצרו שנייה את הסרטון, תחשבו, מה הדברים הכי מיוחדים? שאלתי כמה פעמים בכיתות את השאלה הזאת, ואמרו לי אולי ואהבת לך כמוך, חלק אמרו לי שבת, אולי כשרות. מה מיוחד? מה המצוות המיוחדות? למה דווקא אותם השם בחר לתת אותם עם משה, למשה בהר סיני, לתת לבני ישראל? מה מיוחד בהם? שאלה למחשבה, לא? דרך אגב, מוזמנים לשאול את זה בשולחן שבת, שבת הקרובה, את המשפחה, לדון בזה. יש כל מיני דעות בפרשנים. אביא לכם תשובה אחת שאומר המלבים. אומר המלבים, מה שמיוחד במצוות האלה, זה, אני אגיד במילים שלי, זה בעצם שהן לא מיוחדות. זה מצוות שהשכל מחייב אותם. זה דברים הגיוניים שגם אם לא היה יהדות וגם אם לא היה הקדוש ברוך הוא בעולם, כי כביכול לא היה הקדוש ברוך הוא, כל אדם עם קצת מוסר אנושי היה יודע את זה. איך זה הגיוני? מה, הכל כל כך ברור? ואז הוא מסביר. ברור שיש אלוקים בשמיים, ברור שיש מי שמנהל את הכל, לא משנה איך נקרא לזה, זה כוח עליון. וממילא צריך להאמין בו, ולא לחשוב שיש מישהו אחר. המצווה השלישית, לא לשאת את שמו לשווא. אם יש משהו שמחיה אותי כל רגע ובזכותו אני והעולם חיים, אז ברור שאני לא סתם מדבר בשם שלו, במילים שלו. הדבר הרביעי, זכור את יום השבת לקדשו. אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים ונח ביום השביעי, גם אנחנו יכולים לעצור, ובעצם בשבת, אחד הדברים שאנחנו עושים בשבת, זה נזכרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה לא נהיה פתאום סתם ככה. הקדוש ברוך הוא יצר את העולם. וכל שבוע מחדש אנחנו מחדשים את המחשבה וזוכרים שברא אלוהים לעשות. הקדוש ברוך הוא ברא, התחיל את התהליך ב6 ימים, ואנחנו ממשיכים את זה כל הזמן. אז הוא אומר, זה מאוד הגיוני. להיזכר בבריאת העולם, להיזכר במה שזה קרה, לנסות לחכות אותו. על כבד את אביך ואת אמך אני לשנייה מדלג. בחמישייה השנייה, לא תרצח, לא תנאף, לא לשכב עם אשת איש, אוקיי? לא לגנוב. זה דברים שכל אדם מוסרי בעולם יודע שזה אסור. יש כאלה שלא מצליחים לשלוט על עצמם. אבל זה ברור לכל איש מוסרי. לא תענה ברעך עד שקר, לא לשקר בבית הדין. כל אדם עם קצת היגיון, קצת מוסר, יודע שאי אפשר לנהל ככה חברה. וכמובן, לא תחמוד. איך אני יכול לרצות משהו שהוא לא שלי? כל אדם מוסרי יודע שכל אחד מקבל את החלק שלו. אתה רוצה, תשקיע, תנסה, שיהיה לך גם. אומר המלבים, המיוחד ב10 הדיברות, שהייתי מצליח לחשוב על זה לבד גם. הייתי מצליח לחשוב על ההיגיון הזה לבד. ובכל אופן הקדוש ברוך הוא נתן, כדי שנדע שגם הדברים המוסריים הפשוטים שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו עושים את זה כי השם ציווה. זה חלק מעבודת השם שלנו. ובכוונה דילגתי על כבד את אביך ואת אמך. אפשר לחשוב על הרבה מאוד כיוונים. אבל תכתבו לי כאן בבקשה לפחות 2 סיבות למה זה דבר שגם אם לא היה תורה וגם לא היה מצוות, כל כך פשוט וברור שהיינו מקיימים את כיבוד הורים. תכתבו כאן ונמשיך.